שלום לכם. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ואיתו הוא מתייעץ. הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה צוללת של מי שביקש להיות ראש ממשלה, ועכשיו נאבק להישאר ראש מפלגה. ראש המחנה הציוני יצחק בוז'י הרצוג. שלום לטל אשכנזי. שלום רב. שלום לשירן רז. שלום לטל אלכסנדרוביץ' סגב, אמרתי בסדר, ויואב קרקובסקי. השבוע אנחנו נהיה צוללת של מנהיג האופוזיציה, שלא מצליח להוביל לא מאבק חברתי ולא מאבק מדיני שסוחף אחריו את ההמונים. ראש האופוזיציה, בוז'י יצחק הרצוג. בסוף השבוע קראו לי האנשים של בוז'י הרצוג למשרדו. המצב לא משהו לא במפלגה ולא בקרב הציבור. אנחנו זקוקים לקלף מנצח. בוז'י עצמו אמר, תשמע, אנחנו בבעיה, אני מבין את זה. אמרתי לו, תקשיב, המפלגה שלכם דומה לנקבה של החגב שמחסלת את הזכר תוך כדי האקט המיני. קח אצלכם פרויקט החיסול של מנהיג המפלגה. עוד לפני שיצאת לדרך כבר מחסלים אותך. אתה זקוק לזמן, מה לעשות בזמן הזה? תן לנו זמן. פתרונות, ואני שואל, האם לבוז'י נותר זמן וסיכוי להישאר מנהיג הבית הציוני? שירן, את האורחת שלנו היום. נעים מאוד, קודם כל. בבקשה, ברוכה הבאה, כן. נעים מאוד. קודם כל, אני הייתי פותחת בשאלה ישירה לבוז'י. הייתי אומרת לו, האם אתה באמת רוצה להמשיך? ולפי התשובה שלו הייתי ממשיכה איתו. אם הוא קרא לנו, סימן שהוא רוצה להמשיך. אני רוצה את הכן הזה, שהכן הוא החלטי, כי יש לו הרבה עבודה. טל. קודם כל, בוודאי שבוז'י רוצה להמשיך, והוא נחוש, והוא גם בנוי בסך הכל וחומר טוב. אני רוצה אבל לאפיין בקצרה, אני חושב שהבעיה היא לא בוז'י, זה לא משנה כרגע מי ינהיג את מפלגת העבודה, את המחנה הציוני. הסטיגמה הזה ששמאל זה דבר דפוק במדינה הזאת, הימין הצליח לאורך שנים רבות למתג את כל מה שהוא מריח שמאל אפילו, רבע שמאל, כמשהו רע, אם הוא יצליח לשנות את הפרדיגמה הזאת, יצליח. כלומר, זה כאילו פחות בוז'י ויותר שינוי הפרדיגמה. זה כמובן גם בוז'י, אבל יותר זה. זה הבעיה הראשונה שהוא צריך לטפל בה ועליו האחריות. טל? אני חושבת שמה שהרצוג בונה עליו, הוא על הגלגל. הוא על הגלגל ובמקום מעניין, להיות יו"ר האופוזיציה זה אלטרנטיבה. אם הוא ידע לבנות את האבנים שעד עכשיו הם לא מסתדרות לו, וגם הדברים החיצוניים לא מספיק מסתדרים לו, יש תקומה, כן? הוא עדיין לא טוטלות. אבל כן צריך לבצע עכשיו כמה שינויים משמעותיים שאני הייתי שם אותם באזור המנהיגות. אוקיי, תכף נגיע גם לזה. יואב. אני קצת הצד היותר פסימי בשולחן הזה. אני חושב שיצחק הרצוג עשה המון טעויות נכון לרגע זה. הבעיה שלו זה שהוא קצת מוותר לעצמו. ביותר מדי פעמים הוא סבור שהוא עשה טעות ואפשר לתקן אותה. אני חושב שיש כמה טעויות שהוא עשה ולא ניתן בהחלט לתקן אותם. ואנחנו צריכים בהחלט לעבוד איתו בצורה מאוד מאוד קשה וקשוחה. דבר אחד הוא חייב לעשות, וזאת הכותרת. עזוב את העיסוק הפוליטי הפנים-מפלגתי, תהיה מנהיג כלל ציבורי. בקיצור, עדיין אני יכול להבין מארבעתכם שאנחנו לוקחים את התיק הזה. יש מה לעשות, היו טעויות, אבל אנחנו נצליח. לקחנו תיקים קשים יעל. קשים. בואו נראה את בוז'י הרצוג מתראיין, ואולי מזה נבין חלק מהבעיות שיש לנו לעבוד מולן. דעו לכם שבישראל יש אלטרנטיבה לשלטון, ודעו לכם שיש בישראל חלופה להנהגה. ההתנהגות של אורן חזן היא קטם על הכנסת, ואני מצפה להתנהגות מוסרית של ראש ממשלת ישראל בנושא מאוד מאוד עקרוני. הדמוקרטיה הישראלית מותקפת מימין ומשמאל, ולכן הוצאת הפלג הצפוני היום מחוץ לחוק זהו צעד בכיוון הנכון, אבל כעת גם צריך להשלים את הצעד הזה באמצעות הוצאת ארגון להבה מחוץ לחוק. אין לנו ברירה אחרת אלא לנסות שוב ושוב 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 להפריד בין העמים עד שזה יצליח. מנחם לזר עבור פאנל שאל עבורנו, איזה ציון אתם נותנים לחבר הכנסת הרצוג כיושב ראש האופוזיציה? טוב מאוד 4%, טוב 10%, בינוני 36%, גרוע 40%. טל, זה 100, אל תתחיל. זה 100. אפילו לא חשבתי להתחיל. אוקיי, לא, לא. אנחנו נעביר אותך לחמש יחידות מתמטיקה. אין מצב. שאלה שנייה, מה הבעיה המרכזית של חבר הכנסת הרצוג? מה הוא חסר? קריזמה, 61%, לא מעז, 11%, לא ביטחוני, 7%, לא מנהיג חברתי, 7%. זאת אומרת, אנחנו רואים
שיש לו בעיה, בוא נאמר, מבנה האישיות, אנחנו לא פסיכולוגים. יואב, אני אשאל אותך, איזה עצה ראשונה היית נותן לבוז'י עכשיו? מעכשיו לעכשיו, לשבועות הקרובים. קודם כל, להתראיין הרבה פחות. פשוט להתראיין הרבה פחות. גם להופיע, לא רק... וכשאתה מופיע, תבוא מוכן. יצחק הרצוג מתראיין המון, הוא מופיע המון, אבל זה נראה מעט שחוק, ויותר מזה, בתקופה האחרונה הוא גם נראה מעט עייף. בתקופה האחרונה הוא מיקד את עיקר הפעילות שלו פנימה, לתוך מפלגת העבודה, אפילו לא למחנה הציוני. הוא עוד לא הגיע להחלטה עם ציפי לבני, אם בכלל ממשיכים הלאה באותו המתווה, ומאחדים את מפלגת העבודה. הוא בכלל לא מנהיג האופוזיציה, הוא מנהיג מפלגה. בדיוק. עכשיו, למולו נמצא יריבו. היריב המרכזי של יצחק הרצוג, ואת זה צריך לסמן פה על השולחן. זה לא בנימין נתניהו, זה יאיר לפיד. יאיר לפיד בנה תוכנית אסטרטגית. אוקיי. אני אהיה ראש ממשלה, אוקיי. אני מחפש את התוכנית האסטרטגית של הרצוג, איך חופשים את ראשות הממשלה. מה שאתה אומר למעשה, תפסיק לעסוק, תפסיק להופיע, תפסיק לעסוק רק במפלגה. בדיוק. אני קודם כל, אני לא מסכימה, או כן צריך להמשיך להופיע, אבל צריך להופיע באופן שונה. מה שקורה, אנחנו מאוד עייפים לשמוע אותו, הוא כמו בפוסט טראומה. לא ברמה קלינית, אבל ברמה של מה שהוא משדר. העייפות, הוא חוזר על מנטרות, הוא לא משנה שום דבר. נמאס לשמוע גם לרוב הציבור שלו וגם אחרים. שוב, אני מרגיש חלוקים לבנים, באולפן, אוקיי. העניין הוא שמה שהוא צריך, תראו, יש המון דברים גם טובים אצל בוז'י, שאנחנו קצת מתעלמים. מה כן? והייתי כן אומרת, תראו, הוא בא כל הזמן להראות שהוא עדיין אוחז איזשהו דגל של ביטחון. לא הייתי אומר, תעלים את הדגל של הביטחון, אבל תשנה את הגישה. אני אתן דוגמה. למשל, כשאתה אומר על בנימין נתניהו שאין ביטחון, אז אתה יכול, אל תנסה להוריד אותו. כן, עדיין חושבים שבנימין נתניהו אוחז בביטחון, אבל ביטחון במה? ביטחון בעצמו, ביטחון בחלומות שלו, ביטחון בכסף האישי שלו. בקיצור, מה כן? בקיצור, כן נדבר על ביטחון, אבל הביטחון האגואיסטי של הימין, ולהמשיך להופיע. שנייה, עוד מילה אחת. וכן, נשים קצת את המורשת שלו, קצת דברים שהם כן את הערכים שלו, לחזק את זה, ואני ארחיב בהמשך. אני אמשיך את הקו של קרקובסקי, אני מסכים, אבל בניואנס, אני חושב שהוא צריך להפסיק לעסוק במי היריבים שלו בתוך מפלגת העבודה. גנץ ייכנס, פרץ, שלי, מזה, התמודדות כזו אחרת, שיעזוב את העניין הזה. להפסיק לשקל מאחורי הגב. כן, עכשיו, אני כן חושב שהוא צריך להופיע, אני חושב שבסך הכל הוא מופיע טוב. נכון שתמיד לבוא מוכן זה תמיד יותר טוב מאשר לא לבוא מוכן. בסך הכל הוא מדבר בסדר, היו לו כמה נאומים טובים בכנסת ובכלל, הוא יודע שהוא בא מוכן, יודע טוב. אבל מה שאני חושב שהוא צריך ללכת על הראש של ביבי. זה נכון שיאיר לפיד האויב שלו, ועדיין הוא צריך ללכת על הראש של ביבי. הוא צריך סוף סוף לשים על סדר, אמרתי קודם, לשים על סדר, ותרצה, אני גם אסביר איך אני חושב שצריך לעשות, זה ששמאל זה לא מילה גסה, אחד, פעם אחת, ופעם שנייה ללכת על הראש של ביבי. ביבי לא עשה שום דבר טוב למדינת ישראל, זה צריכה להיות המנטרה שלו. שום דבר טוב לא יצא מזה. הוא אומר את זה הרבה, אבל איכשהו זה לא תופס. אני רוצה קמפיין מאורגן, אני רוצה, ביבי לא עשה שום, ביבי ראש הממשלה גרוע ביותר. נכון, לא חוזר על אותה טעות, ביבי ראש הממשלה גרוע ביותר שהיה לישראל, בגלל הביטחון, בגלל הכלכלה, בגלל כל הדברים האלה, אפשר לפרוט את זה לפרוטות, זה הקמפיין שהוא צריך להתחיל אבל היום, כדי שהוא יבשיל בעוד שנה. רק שנייה, טל. הרצוג, הוא תבשיל שיש בו את הכל. כאילו שמנו את הכל. שאלה נוספת, אחרי מה שאני אומר, מה הוא כן צריך לעשות? איזה עמדות הוא כן צריך לנקוט כדי לצאת מהקונחייה המפלגתית? יש לו את הכל, ומשהו שם לא יוצא מספיק טעים בסוף. חסר הדבר הזה. והכל שמים במרק, והמרק לא יוצא משהו. הכל, ומשהו שם, כאילו, יכול להיות שזה רק מלך פלפל. ואני אומרת לו, תסתכל על הביקורת שלך לרווחה העיקרי, נתניהו, נלך עם העניין. אתה אומר, הוא לא עושה כלום, הוא לא מוביל כלום, הוא לא מוביל סדר יום. תוביל סדר יום. מדינת ישראל היום צמאה למנהיג שילך עם אמירות ועם החלטות קשות. בסוף הדברים של... דוגמאות, באיזה נושא? הרצוג אומר את הדברים, אבל הוא אומר אותם חלש. משהו שם לא עובר. כן, ראינו את זה בדיבור שלו על חזן. אין לנו, אין את השורה התחתונה הזאת ואת האומץ. ולא עד הסוף. ואת האומץ ואת האג'נדה ללכת על הסוף. אני חושבת שאם הוא ילך על מהלכים ויגיד דברים אפילו מעוררי מחלוקת ומייצרי סדר יום, יש לו הזדמנות באזורים שהוא ייצר סדר יום. זה אזורים שלא לא קרו הרבה, אבל אז זה תפס לו. זה תפס לו את המנהיגות. ודווקא בגלל שהוא מדבר חלש, הוא צריך לעשות מהלכים חזקים. אוקיי. שלונסקי, אני רוצה להמשיך את הקו של אשכנזי ואת הקו של טל. הסיפור הוא שהימין לא מסתיר את האידיאולוגיה שלו. השמאל מסתתר ומתחבא. אז מה אנחנו אומרים לו? אז עכשיו צריך להיות שמאל. נכון. פשוט להיות שמאל. הוא חייב לחזור לאידיאולוגיה של מפלגת העבודה, ולא להחביא אותה ולנסות לחפש מצביעים אצל בנימין נתניהו. לכל היותר הוא יכול לחפש מצביעים ביש עתיד. גם מה שאתה אומר, הוא מרכז שמאל. אבל המרכז שמאל חייבת להיות קיים. יש לנו, תפסת מרובה, לא תפסת. נכון. הוא בסדר עם הכל. יש לו בעיה של כריזמה. אנחנו יודעים. עכשיו,
את פסיכולוגית במקצוע שלך, לא? יועצת רגשית. אוקיי, יועצת רגשית, אני כבר לחוץ. עכשיו, הרי אי אפשר לשנות תכונות אופי. איך אנחנו לוקחים את הבעיה של היעדר קריזמה? וגם לא מעביד לבדל אדם את הכול. זה בדיוק העניין, קודם כל. בדיוק נגעת בנקודה מאוד חשובה. הוא לא צריך להיות מה שהוא לא. הוא צריך לחזור למה שהוא כן, וזה נקודת המפתח, ואני מאוד מסכימה עם שניכם, אמרתם פה שני דברים מאוד נכונים. צריך ליצור איזשהו מהפכים קטנים בדברים שהוא טוב. הוא צריך לזעזע את המערכת בכל מיני נושאים שהוא מעלה לסדר היום, והשמאל מתגעגע למנהיג, הוא צמא. את יודעת, גם טוקבקים, הם מתחננים לשמוע אותו, הם רוצים, כבר לא משנה מה, תגיד משהו. לשמאל נמאש מהמילה מרכז, מרכז שמאל. רוצים שמאל. אני לא בטוחה שלשמאל נמאס מהמרכז שמאל, אבל הוא מוצא ללכת אחרי מה שתראו לסקרים. זה יהיה הפרויקט שלך, את לוקחת אותו מרכז שמאל, אבל שידעו מה הוא אומר, שם את נמצאת. בדיוק, לא להגיד, לא להגדיר את ההגדרה. אני חושבת שהיום הציבור בשל לשמוע דברים מאוד משמעותיים וחדשים בהקשר עם הפלסטינים. הוא מוכן לשמוע דברים שבעבר הוא לא היה מוכן, רק אף אחד לא משמיע. טל, בגז למשל, דוגמה ל... לא שמעו אותו. כן צריך לנקוט עמדה, לא צריך לנקוט עמדה. תן לי דוגמאות לדברים שאתה חושב מעשיים, שאומרים לך, הוא צריך לעשות משהו. מה? הוא צריך לנקוט עמדה. אתה יודע, שלונסקי, זה בדיוק כמו שבניהו אמר שהסטארט-אפ הפוליטי הכי טוב היה חוק הצינון לפורשי שירות הביטחון. אז אני אומר, עוד סטארט-אפ פוליטי אפילו עוד יותר ותיק ומוצלח היה למתג את השמאל כמשהו, אני לא רוצה להגיד על גבול הבוגדני, אבל כמשהו מוקצה מחמת מיוס. לא ציוני. וזה בדיוק... מה זה עבד? זה הסטארט-אפ, זה עשו אקזיט של מיליארד דולר. וזה הפרויקט שלו לפי דעתך. עכשיו, אני חושב, ואני אומר, בוא ניכנס פה רגע לקרביים, במילה אחת. אני חושב שצריך באמת לשים ולא ולהגיד, השמאל זה ביטחון, גנץ הוא שמאלן. אם גנץ הוא שמאלן, אז גם אני שמאלן. ואם גבי אשכנזי, לא לשאול את רשותם בכלל. הם שמאלנים, לצורך העניין. ואתה יודע, בנט דיבר על קו פרשת המים בין שמאל וימין. הוא אמר, מי שבעד שתי מדינות הוא שמאל, מי שבעד מדינה אחת הוא ימין. יפה, בוא נאמץ את הקביעה, את קו פרשת המים שבנט אמר. אם ככה, גם ביבי נתניהו שמאלן, וגם אני, שנייה, וגם אני שמאלן. ולכן, עכשיו זה, שלונסקי, זה 20 שנה כבר ממדגים את השמאל הזה. ייקח שנה, שנתיים להפוך את זה. הוא צריך להאמין שזה אפשרי. כמו אמסטף, לנשוך את הדבר הזה, לא לוותר, לא להרפות. אם הוא יאמין שהוא יצליח, הוא גם יצליח, וזה גם יהיה, אם אתה רוצה, מבחן הבגרות שלו. אוקיי, בואו נראה, נמשיך מיד. אני רק רוצה, קטע היריבים שלו, אפילו לא ברור עם יריבים שלו, אבל אנשים מתוך המפלגה שלו, שלא מתעלפים ממנו, הם שומרים על כבודו, אבל ברור שכולם ממתינים. בואו נראה. אחרי שיעבירו את התקציב, אז תהיה פנייה רשמית למפלגת העבודה, בואו לממשלת אחדות וכן הלאה. כאן, על מה יש לדבר בכלל? על לבוא ולהיות קבלן ביצוע של ממשלת ימין בכל תחום אפשרי? אז זה חסר שחר, זה לדיבורים באספמיה. אני שוקל את ריצתי לראשות מפלגת העבודה. מי שרוצה להנהיג היום את המרכז שמאל במדינת ישראל, צריך לקחת בחשבון שסיכוייו להירצח מאוד גדולים. אם הוא לא יחשוב כך, אם הוא לא יחשוב כך, הוא לעולם לא יגיע באומץ לבצע את המהלכים. עוד שאלת סקר ששאל מנחם נזר עבורנו, שאלה למצביעי השמאל והמרכז. מה צריך להיות הדגל המרכזי של המחנה הציוני? התחום המדיני 28%, התחום החברתי 69%, עם 70%, כאילו, אני נדע מהתוצאות האלה. זאת אומרת, להוריד שמאל, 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 בסוף זה חברתי. אני חושבת שהסיפור של הרצוג צריך להיות לא לשאול בסקר. לך עם מה שאתה מאמין בו, תחטט בבטן שלך ותלך עם זה עד הסוף. זאת אומרת, יש פה איזה משהו של תפסת מרובה. אני לא יודעת אם נושא מתווה הגז הוא העגל שעליו הוא יגיע, כי אין בו אמינות. ששלי יחימוביץ' מדברת על מתווה הגז, זה באש דרך. אז זאת אומרת, יצא טובה, עזוב את זה. לא, אני אומרת, לך עם הדברים שיש לך פורטה. הוא באזור המדיני, יש לו פורטה. שם תלך. אני אגיד יותר מזה. היום מציג את התוכנית המדינית שלו חבר הכנסת עומר בר-לב, שעוד רגע גם יודיע שהוא מתמודד על ראשות מפלגת העבודה. זה לא הערכה, זאת אמירה. הוא מציג תוכנית מדינית. ליצחק הרצוג אין לא תוכנית מדינית ולא תוכנית אסטרטגית ולא תוכנית כלכלית שהוא עצמו יוצר אותה כראש אופוזיציה. אתה יודע מה הולך לקרות עכשיו? שעכשיו... לא, שאתה הולך לטוב את התוכנית המדינית. אין לי בעיה, אני מתחיל, רק תביא לי אין. אני רק אומר, באופן עקרוני, התוכנית המדינית של הרצוג לא קיימת, אין לו גם... אני מחפש לראות את הדיניים שאיתו הולך לחפור את הדרך ולסלול את דרכו למשרד ראש הממשלה, אני לא רואה שהוא אפילו יתניע אותו. אוקיי, יש לי שאלה אחת, לפני שאנחנו ממשיכים בסקר, בעניין של בוז'י, איך הוא בכל זאת מסוגל להגיע אל הציבור? זאת אומרת, בקווי האופי הנתונים שלו,
ביתרונות שלו, ויש לו יתרונות, יש איך לו, הוא מנצל את זה? זהו, בדיוק. איך, כן. יש לו יתרונות, ודווקא אני לא מתפלאת מהסקר שעלה כמעט 70% בתחום החברתי, כי אני חושבת שבתחום המדיני, חוץ מכמה באמת סיסמאות שאמרנו שהוא כן מאמץ, כשמשהו מפחיד אותך, אתה צריך, יכול או לאמץ אותו אליך פנימה, או שאתה יכול להדוף אותו. אתה עודף אותו, אתה מגביר אותו. בתחום הביטחוני, אני אומרת, כן, תיקח את זה, את הביטחון אליך, ותגיד איפה אתה לא, לא, איפה אתה יכול להוסיף. אבל בתחום הכלכלי, איפה אנשים בסופו של דבר מגיבים? הם מגיבים בביטחון ומגיבים בכסף. בכלכלי. אז הייתי דווקא הולכת, כמו, על אותו אפילו אג'נדה דומה ללפיד, הולכת על העניין הכלכלי, על העניין החברתי, תמצא משהו דומה. ולא לעניין המדיני, מה שאתה אומר? לא לעניין המדיני, דווקא הייתי מתרחקת משם. כרגע, אנחנו חלוקים עלייך, הצד הזה חלוק עלייך. בסדר, שזה אני פה. תכף חשבת, אנחנו... אני חושבת שכרגע, דרך אגב, אני אדגיש, כרגע הוא צריך להתרחק מהמדיני, לבוא לחברתי, לבוא לכלכלי, לבוא לכסף. דווקא אנחנו מדינית ביטחונית. לא, לא להלב, לשלב, רגע, אני מחייבת לחדד. הוא צריך לשלב, הוא לוקח כל מיני, הוא נוגח בצורה שנראית עלובה מול בנימין נתניהו כיום, אין מה לעשות, הוא עומד מולו והוא עדיין נראה קטן וחיוור. אז מה את אומרת, שילוב של השניים? שילוב של השניים, שכן, בנימין נתניהו הוא מראה ביטחון אישי, אגואיסטי, בחלומות שלו, בכיס שלו, ובנוסף, להראות משהו כלכלי, מצידי שזה יכול להיות ברמת הרעיון של... אבל אנחנו מדברים על גם וגם וגם וגם. לא, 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 זה לא גם וגם. לא, זה לא גם וגם. כמנהיג, תן מנדט לשלי יחימוביץ' לבלוט. כמנהיג, תן לאיתן כבל לבלוט בתחומים הכלכליים חברתיים. אני לא מסכימה, הנאומים הטובים של הרצוג היו בכנסת מול נתניהו על הנושא המדיני. הוא שם נתן בראש. אבל היו גם נאומים מאוד טובים שזה הפיל אותו. זה מסוכן שם. הוא על הגדר, הוא הולך לביטחוני. אני רוצה להכליל את הדברים שנאמרים פה. בעיניי, לא חשוב להרצוג דווקא להיכנס בתחום המדיני, או דווקא... איפה אתה חושב שיש לו יתרון יחסי? אז אני אסביר. אני חושב שהוא צריך יותר להצטייר כמנהיג, כמישהו שהלך דרך, נטל על עצמו סיכון, והצליח בדבר הזה. ואיפה זה יכול להיות? טל מדברת... אני מנסח את זה אחרת, ואני אומר, תפעיל את חוק הוויתור, תבין מראש, תוותר מראש על אלה שאתה לא תוכל לקבל אותם, ותתמקד באלה שאתה יכול לקבל אותם. עכשיו, אם הוא הולך על הראש של ביבי, ואם הוא מצליח להחזיר, לעשות רהביליטציה במרכאות לשמאל, זה כבר הוכיח... זאת אומרת, מה שאתה אומר, את הליכוד לא תיקח, נכון? כן, הרי תראה, שלונסקי, בסך הכל, בוא נגיד תאמת, הרצוג הוכיח בשנתיים שלוש האחרונות, הוא הוכיח בסך הכל כושר עמידות, הוא לא נפל, היו לו כל מיני דברים. הוא הביא גם 24 מנדטים. עבר גם את הסרט של ענת גורן, הוא הביא בסך הכל... 24 מנדטים זה עוד החלק הקטן. הוא הוכיח בסך הכל חוט שדרה, ויש לאיש הזה חוט שדרה, צריך להגיד את זה. עכשיו הוא צריך לעשות עוד צעד עם סיכון, ללכת על אסטרטגיה של לעשות, להפוך את השמאל למשהו שאפשר להגיד אותו, זה סיכון גדול, אתה יכול להתרסק. תיקח סיכון, תראה מנהיגות, עכשיו תוך כדי זה תראה גם את חדלות האישים של ביבי. בוא נראה עכשיו שאלת סקר נוספת שמכוונת אותנו לנושא שלא נגענו בו עד עכשיו. שאלה למצביעי שמאל מרכז, האם הרצוג צריך להצטרף לממשלה? כן, 26%, לא 64%. הוא צריך להתחשב במספר, בתוצאות האלה? אני, שוב, אני חושבת שלא. סליחה, עשיתם סקר, התאמצתם? לא. הוא צריך ללכת עם מה שמייצר לו את המנהיגות. מה את חושבת שמייצר לו את המנהיגות? אני חושבת שלהרצוג יהיה נכון להיכנס לממשלה. אני יודעת שיהיה לזה אנטי מאוד גדול בתוך המפלגה. וגם סביב השולחן הזה. רגע, סבבה, אין בעיה. אנחנו צריכים לעשות מה שטוב לנו. שיהיה מעניין, שיהיה כיף. אני חושבת שזה נכון לו. אני חושבת ששוב, הפורטה שלו. אני כל הזמן אומרת, back to basic. אני חושבת שהרצוג יכול שר מעולה. מכל חבריו במפלגת העבודה יש לו יכולת מאוד מאוד טובה לנהל משרד ממשלתי. ייתן לו אורך זמן, ייתן לו... זאת אומרת, כן ללכת. כן, עכשיו להגיד לכם אם זה הכי טוב למפלגת העבודה, לא יודעת, אנחנו מייצאים להרצוג. שאלה, השאלה... שסוף סוף יגיד שהוא לא נכנס, לא יעזור בדין, שייתן עמדה נחרצת. הוא לא אמר מספיק טוב, הוא צריך לעלות בכל... לא, ולהגיד, אני בית דין לא יעזור, לא נכנס לממשלה הגרועה הזאת, אני מתמודד מול ביבי. זה הוא צריך להגיד. ציבורי, לומר שהוא לא ציבורית, כן. אפילו לא פוליטית. נכון לא ללכת לא, למשל, לא נכון. חד משמעית, לא. לא ללכת. לא ללכת. ולומר את זה בכל... הוא יכול לומר את זה בצורה מאוד חזקה, מאוד נכונה, ואני גם מאוד מסכימה, אני אגיד את זה במילים קצת יותר אחרות, הוא צריך לחזור לאותנטיות שלו. הוא צריך למצוא את האותנטיות שלו. הוא בא ממורשת כל כך... טל אומרת שהאותנטיות שלו באה מתוך העבודה הפוליטית והמיסטריאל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 יס
שהוא נכון, משהו שצריך לתת החוצה, יש בזה נימוק. אז אולי כן יהיה מיניסטר. מה שאת אומרת מסביר שהוא כן יהיה מיניסטר. אם יש לו משהו ממלכתי. אני לא אמרתי שהוא לא יהיה. אני אומרת שכרגע האסטרטגיה היא להגיע לשם ממקום שהוא יותר כלכלי-חברתי ולא ביטחוני. אני חושב שכניסה לממשלה תמוטט לחלוטין אותו ואת מפלגת העבודה סופית. זאת אומרת, הרי האסטרטגיה
של יאיר לפיד לא להיכנס לממשלה, קובעת מתוך זה שהוא יודע שזאת הדרך היחידה להיות ראש ממשלה בעתיד. אז גם אם זה לא יהיה בקדנציה הקרובה, אולי בשתיים קדימה. א', אבל... לא ברור שלפיד לא היה רוצה להיכנס. אבל לא... נכון לרגע זה, הוא גם לא, לא יכול וגם שוב. לא רוצה. ו... רק שנייה, עוד דבר אחד. יש יתרון אדיר להרצוג. וצריך, ואותו הוא צריך למתג אל הציבור. הוא מנץ', הוא בן אדם, הוא בן אדם נוגע, הוא בן אדם מתחבר, הוא מצליח לייצר באמת חיבורים אמיתיים. צור את החיבור הזה. הנה, עכשיו צור את החיבור הזה. אתה תהיה זה שאמור לפתוח את מפלגת העבודה, את המחנה הציוני. תייצר את מה שנתניהו מדבר עליו. איך אתה רואה את החיבור? אני לא קוראה את זה. כשנתניהו מדבר על יצירת מחנה רפובליקני של כמה מפלגות, אתה תייצר בדיוק אותו דבר כדמוקרט. את המחנה הדמוקרטי הישראלי, יחד עם לפיד, למרות האגו שלו. הסוציאל דמוקרטיה. אני חושבת שכולכם אולי נותנים עצה טובה לישראל, למפלגת העבודה, לדמוקרטיה הישראלית. אני חושבת שלהרצוג נכון, להרצוג נכון זמן. ונכון זמן שמחזיר אותו לאזורים הנכונים שלו. אני חושבת שכניסה לממשלה קודם כל מרגיעה מאוד את מפלגת העבודה, הפוך ממה שאתה אומר, כי כולם יהיו שם, יחזרו לג'ובים. אני חושבת שכרגע... מפלגת העבודה לא לחוצה כל כך כמפלגה. אני לא חושבת שימיתו את עצמם ציבורית. אני חושבת שהם... לדחות את הפריימריז, אם הוא יכול, הוא לעשות... הוא דוחה את הפריימריז. כן, זה נכון. הוא הכניס חברי ועידה, הוא הכניס 450, הכל בסדר, הוא הוכיח גם שם את המנהיגות שלו, לא יהיה עכשיו, זה לא עומד לו על הראש כרגע. לא כמהלך עכשיו רק בשביל הרצוג, אלא כתקדים לכל יתר ראשי מפלגת העבודה. ה-14 חודש שקבע יצחק רבין הוא דבר שבעצם מחסל מנהיגים. צריך לקבוע 4 שנים. זה מהלך נכון. מהלך נכון מאוד. אגב, הוא גם נוח לא רק להרצוג, הוא נוח לכל שדרת המנהיגות של מפלגת העבודה כרגע. התחייה הזו. אוקיי, עכשיו אני רוצה עוד קטע טלוויזיוני אחד. חצי הומוריסטי, לא ארץ נהדרת, אבל מייצג לא פחות. ישראל איתך בודדת, כמו איי-קיו של פרחה. גם אובמה מעדיף ורדים לעדן עליך. עם השכר הממוצע חיים כאן כמו פליט סודני. תורך, נו, ברבר על האיום האיראני. טוב, אז לפני שנדבר על האיום האיראני, מה הכל הזה? אסור דאב סמש לבקס בני? פתאום נהיית חברתי צבוע, מה אתה מכיר? אתה מליין מצהלה שלא היה דקה שכיר. אתה חוזר בכל בחירות, שוב הסלוגנים שחוקים, ומחסר את הסיסמאות כמו ששר הבקבוקים. אבל חוץ מדיבורים, תגיד בתכלס, מה עשית? קורא לנו גנון, אבל שופך כספים על גלידה. עוד שאלה ששאלנו, האם תשקלו להצביע למחנה הציוני אם בני גנץ יעמוד בראש? זו שאלה כל כך לא כל כך אקטואלית, בוא נאמר, כי יש לו את ה3 שנים, אבל עדיין זה מעניין לראות את התמיכה. נשקול להצביע עבור המחנה הציוני עם גנץ 31%, לא 52%. אנחנו נקרא את הסוף, אני צריך לעשות סוג של סיכום. פריימרי סיכמנו שאנחנו דוחים. האם לבחור אג'נדה חדשה, האם להצטרף או לא לממשלה? אלה שני הדברים שאנחנו חייבים לסכם. כן, שאלה. לא להצטרף לממשלה. לשנות, אמרתי, וכן, להמשיך להופיע, כמו שדיברנו, ולשנות את כל, את כל רמת המסרים שלו, שזה משהו שהוא מאוד חשוב. שיהיה מה, גם כלכלי וגם לא, פוליטי, לא, לא, גם לא. צבאי? שברמת המסרים, להוריד את רמת הביטחון, לא להתנגח יותר ולא להופיע, הוא מופיע המון ברשתות עם אנשים שנחשבים לא כאלה נקיים, כמו ראש ממשלת יוון, ואנשים שכאילו... Okay. קצת מצליחנות לשדר. אוקיי, מצליחנות זה לא פשוט, כן. להתחיל לבנות מחדש את הלגיטימציה של השמאל בקרב הציבור המרכזי. לא בקרב הציבור הימני לא רלוונטי, ושמאל לא מילה גסה. 1. 2, למתג את ביבי כראש הממשלה שעשה את הנזק הגדול ביותר למדינת ישראל, והוא צריך להסביר למה הוא עשה את הנזק הזה. הוא צריך לקשור בין המצב שלנו, לא להתבייש, שאני אומר, לעשות רהביליטציה לשמאל, גם לדבר על הנושא של השטחים, לדבר על כל הדברים האלה. לא לפחד. והדבר השלישי, לא להיכנס לממשלה בשום פנים ואופן. והדבר האחרון, אולי, לעשות כוורת יותר טובה, ואנחנו הרבה זמן מדברים על הנושא הזה של ביפולריות, של גוש סוציאל דמוקרטי, וזה להוביל את הדבר הזה, קרקובסקי, זה דבר נפלא. זה הפרויקט שלך לבנות את זה. קרקובסקי, חצי דקה. דבר ראשון שהרצוג צריך לשכנע, יכול להיות למדינת ישראל ראש ממשלה שהוא בן אדם. בן אדם. יכול להיות. ויצחק הרצוג הוא בן אדם, הוא בן אדם טוב. זה מספיק? אתה יודע מה? קודם כל, זה תנאי מקדים שלא היה בו כבר הרבה מאוד שנים. זה נכון. גם בן אדם הגון, גם בן אדם טוב. אני עונה על הקריטריונים האלה. אני המועמד הבא שלכם לראשות הממשלה, נקודה. ומה עם שמאל? ובדרך,
הוא צריך, כל מה שכאן אמר טל, אני מסכים עם האמירה הזו של טל, להיות שמאל, לא להיכנס לממשלה בשום פנים ואופן, ולייצר את המחנה הדמוקרטי. טל, את בעד כניסה לממשלה. אני בעד כניסה לממשלה, אני בעד מנהיגות. אני חושבת שהרצוג היה בסיאו... מנהיגות אין ויכוח פה. לא, אבל אני אחדד לך את זה. הרצוג היה בסיאו כשהוא הלך על המהלך עם ציפי לבני. הוא הלך על מהלך קונטרוורסלי, חדשני, אף אחד לא צפה אותו, הוא היה מעניין. שיעשה מהלכים גדולים, שלא יפחד. הוא קודם כל באמת אדם שמאוד קונצנזואלי, אוהבים אותו, להשתמש באותה אהדה, ולמנף אותה גם לצעדים מנהיגותיים, ייקחו ממנו דברים שמאחרים לא יסכימו לקחת. לסיכום אפשר לומר, אתה מנש, אבל תעשה מעשים. תעשה רעש, הרבה רעש. אל תשב באפוריות אל הצי החוצה, ושבוע הבא קליינט אחר בלי עין הרע לא חסרים. תודה רבה.